שחקנים קדימה, בהרגשה של ביטחון, מנצחת 2-0. כן, השער השני היה של שיבחון, אנחנו כבר עם האלופה, מכבי חיפה, אחרי האופוריה של ההגרלה, סופגת מעולה חדשה, פועל רעננה. דקה 58, תמיר פור מעלה את רעננה הקטנה והאלמונית ל-1-0 מול חיפה. תמיר פור עם מנגיחה, אבל זה גול עצמי של דודו, שכדור חזר מהקורה והוא הכניס אותו פנימה. אבל חיפה יש את ארביטמן. כן, ארביטמן, איש למסיבות מיוחדות העונה, מבקיע את השוויון בדקה 66, אבל חיפה רוצה ניצחון, דקה 84, עוד אחד של ארביטמן, ורעננה טוענים שהיה שם נבדל. הם טוענים. במבט ראשון נראה שהם צודקים, אבל כן, הם צודקים. גם במבט שני נראה שהם צודקים, ארביטמן לפני ההגנה של רעננה. אז כדי לעשות את זה נקי, שלא יהיו טענות לרעננה, מגיע גם שער שלישי של ולדימיר דביאשווילי. 3-1 במכבי חיפה, בסיום עוד ניצחון לאלישע לוי ולשחקנים שלו.